מה קורה, מה? מה איתך? אני בסדר, ספר לי קצת, מה קורה איתך בימים האחרונים? בעיקר מלא גומי, ככה, מעליתי לטונים, היה לי עכשיו יום הולדת והכנתי עוגת גומי, ואלה הוא חיי. ראיתי את הסרטון של העוגת גומי, תקשיב, זה פשוט נראה מגרה בטירוף. כן, אהבת? אני אהבתי, ואני הולך אפילו לאמת את זה. יאללה, אולי אני אקור, דעתי להעמיד, תקשיב קור כאלה. נו יאללה, אתה יכול לעשות מזה אחלה כסף. כן, בוא נראה אם יש ביטוש. אז לא מזמן היית בזוגיות, ועכשיו אתה רווק, אז מי שרוצה שיפנה לך, מחפש אהבה חדשה? אני לא מחפש, אבל אם תעבוד, אני אשמח, ואני זורם החיים, מה שצריך לשפוט יקרה והכל מדויק. יש לי שאלה לך, חשבת שאולי לעשות איזושהי הסבת מקצוע, לבוא ולהשתתף באיזושהי הפקה של ככה, הפקת חנוכה בקרוב? זה מה שמדבר אליך? לא חשבתי על זה, אבל אם זה יקרה, לי בעיה, אני אזרום. אתה לא שולל? אני לא שולל כלום, אני פתוח להכל, ויאללה, אם זה יקרה, אני אשמח. מקס, תודה רבה, ושיהיה המון בהצלחה. תודה רבה, ויאללה, שבת שלום, אוהב אותך. שבת שלום.